אבל כאן אנחנו בעוד סרטון של גיאומטרי דש. גיאומטרי דש זה משחק מטורף שאני די טוב בו. אנחנו הולכים לשחק בשלב שאני בניתי, וכזה קל. אני אומר לכם, ואם אתם טובים בגיאומטרי דש, תנו לייק ותגידו שאתם יותר טובים ממני. כן, באמת גרוע. ואנחנו לא הולכים רק לעשות את זה, אנחנו גם כי כשאני לא עושה סרטוני גיאומטרי דש, אני עובר מלא שלבים. ואני עכשיו בשלב 6 כמובן. שלב קשה, אני תקוע בעולם הפוך. כמו שחלקכם, אני משער שחלקכם גם תקועים בשלב 6, שלב הקשה. אז אוקיי, בואו נמשיך. אם אתם שחקני גיאומטרי דש טובים, אז שווה לכם. אני עדיין לא הוצאתי אותו לאור, כי עדיין לא סיימתי אותו. ויש רק צ'יט אחד במשחק, שאם אתם לא מסיימים את השלב אתם לא חייבים להוציא אותו, ואני לא משתמש בו. ונראה לי במטבע האחרון אני פשוט אנסה להשיג אותו. את המטבע הראשון ואת השני, אני בכלל שכחתי כבר איפה הסתרתי אותם. הרגע את הראשון אני לא שכחתי איפה הסתרתי, אני פשוט אנסה להשיג את כל המטבעות. אני אומר לכם, אני לא אצליח את כולם. הצלחתי את הראשון ואת השני. זה השלב, ועכשיו אנחנו הולכים קצת להעריך אותו. ופה נראה לי, ככה זה נראה, כפי שאתם רואים, יש כבר 3 מטבעות, נכון? אז בואו נשים את השיפוע הזה למעלה, ואז נשים את אלה. אני אומר לכם, אני לא כזה טוב. אני גם כמעט ולא מבין מה אני אמור לעשות. ונמשיך לשחק עכשיו. רגע, אני שכחתי שזה לא יפעל לנו כל כך, בגלל ששכחנו להוסיף את הבלוק ביטחון, ליתר ביטחון, כאילו שלא ניפול באמצע, ואני תקע. אוקיי, עכשיו נלך. ואני די גרוע בגיאומטרי דש. תנו לייק אם אתם גרועים ממני ואתם לא עברתם את שלב 1 או 2 או 3 או 4 או 5. ואם אתם כן עברתם וגם את 6 עברתם, רשמו לערוץ. בכל מקרה אתם רוצים להירשם לי, ותנו לפחות לייק אחד, כי אני רואה בזמן האחרון שיש פה צופים שממש אוהבים אותי,
אבל זה רק 4. יש כאלה שנרשמים לערוץ, אבל זה נדיר. אני אשמח אם תירשמו לי לערוץ. ואני גרוע. שאתם רואים אני לא כזה טוב, וחברים אני אעשה מתישהו חדר גיימינג, למרות שזה רק הסרטון השני שלנו ביחד. ואני באיזשהו שלב, אני כאילו, אני בעריכה, אני אראה לכם את הוואטסאפ שלי, ורק כשאתם נכנסים לוואטסאפ שלי, או למספר טלפון שלי, אז ישר תתקשרו, ואני אנסה כמה שיותר לענות, אבל יש סיכוי שאני לא אענה, כי אני עדיין לא יוטיובר מוכשר, כמו אינדגיים, קפטן בן וכאלה. אני לא כזה מוכשר ביוטיוב, אני רק לאחרונה הצטרפתי. אני לא מוכשר בטירוף ביוטיוב, ואני רוצה שאני אהיה מוכשר, והדרך היחידה שלי, אחת מהם, שתוכלו להתקשר אליי וזה, אבל רק מי שמתקשר אליי, אני לא מרשה לו כלום, אבל הוא כן יירשם לערוץ, ואני בסרטונים אפילו ידבר עליו, ואם הוא עושה סרטוני יוטיוב אז בכלל אני אגיד לכם להירשם לו לערוץ. תנסו כמה שיותר. ואני גרוע מה שנקרא. חברים, כשאני אשלח את זה, את המשחק הזה לגיאומטרי דש, את השלב הזה, האם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטוני גיאומטרי דש? על סרטוני ברול סטארס, על הסרטון ברול סטארס לא אמרתי את זה, אבל אתם רוצים בכלל שאני אעשה עוד מלא סרטונים כאלה? אם אתם רוצים, אם אתם רוצים שאני אמשיך עם גיאומטרי דש, תגיעו ל-20,000 לייקים. אתם יודעים מה? 11,000, לא פחות. 100 לייקים. תגיעו לבדיוק 100 לייקים לסרטון הברול סטארס, ואז אני אעשה עוד סרטוני ברול סטארס, ו100 לייקים לסרטון הגיאומטרי דש, אני אמשיך את הגיאומטרי דש, ואני רואה שאין לי כל כך הרבה צופים. עוד מעט אני אפילו אני אנסה להיכנס אני כאילו מתישהו שאני אראה לכם שאני אעשה את החשיפות פנים, שאני מתכנן לעשות את זה. אז אני גם אראה לכם את הערוץ שלי וכמה צפיות יש לו,
ואני אראה לכם שאין כל כך הרבה צפיות. אוקיי, אנחנו רואים שהשלב הזה די קשה, אז אני לא מכיר יוטיובר שעושה את זה. האמת, אני כמעט לא מכיר יוטיוברים שמשחקים בגיאומטריה דש. אני מכיר אנשים שהם משחקים בגיאומטריה דש, אבל לא אנשים שמדברים. אם אתם מכירים ואתם יוטיוברים, תנסו. ולא יודע מה זה עשה לנו פה. לפעמים יש לי באגים קטנים כאלה. כלומר, לא באגים ברמה שאני לא יכול לקפוץ. באגים בכזאת רמה שזה מעיף אותי למעלה. ומה מסתבר? שלא היה כזה רעיונות. אל תדאגו, אני עוד הולך להמשיך את זה. וכל זה אני עשיתי לבד. תחשבו מה אני אעשה איתכם בעתיד. וואו. אוקיי, אז בואו נמשיך אותו. הנה הסוף, אוקיי. אז בואו אני הולך לעשות רק עושים רגלים כאלה. אתם יודעים מה? מחקתי את הקוטים ועשיתי את זה. יש פה כמה שכבר מבינים מה אני הולך לעשות. אוקיי, אז רגע, הנה ההתחלה של זה. אז הנה בלוקים. רגע. מילוי. אבל לא שאלתי. לא נראה לי שתגיעו ל1,000 לייקים בסרטון, אבל אם כן תגיעו, אני אעשה לכם הגרלה. ועל מה תהיה הגרלה? לא יודע, שווה לכם להגיע ל2,000 לייק. 2,000 לייקים אני אעשה את הגרלה. שלא נראה לי שתגיעו. בזמן הזה יש לי רק סרטון אחד. ואנחנו כבר עובדים די הרבה זמן. ואני מתכוון לעשות סרטון המשך של הסרטון הזה. אוקיי, רק בואו ננסה את זה. ודרך אגב, המשחק הזה באנגלית. אם אתם יוצרים שלבים, ואתם יודעים איך לשלוח את זה בכישורים, אתם יכולים לשלוח לי את זה, ואני כאילו אעשה לכם את זה. ואני אפילו אחמיא עליכם ביוטיוב. זה האמת די קשה השלב. לא חשבתי שהוא יהיה כזה קשה, אבל בסדר.
ואני כזה קרויסט. מי שרוצה, והגרלה תימשך רק לאיזה שבוע. לא, הגרלה תימשך, אני לא מספר מה יהיה. האמת, ההגרלה הזאת, זה לא כל כך יהיה הגרלה, זה מי שיודע בין כמה אני, ובין כמה אחים שלי, כמה אחים יש לי, איך קוראים להם, בני כמה הם. מי שהצליח לגלות את זה, אני לא אגלה לכם מה הוא זוכה, אבל כן הוא יזכה במשהו. חברים, אני צריך לסיים. ובקשר להגרלה, אנחנו לא גדולים יותר מ10, אנחנו פחות מ10. כל אחד מהאחים שלי הוא בן פחות מ10. אוקיי? אז כבר יש לכם רמז ראשון. ואם חשבתם 11 או 12 או 10, אז טעיתם. כשאני אחזור לכם את הפנים, אני לא רק אראה לכם כמה צפיות יש לכל הסרטונים שלי, אלא אני גם אראה לכם את האחים שלי. ויקח שבוע עד שההגרלה תיגמר, עד שאתם כבר לא תאכלו את זה, ואני כבר לא אחשב את זה להגרלה. ואני אגיד לכם מתי נגמרת ההגרלה. מה זה היה הפאק הזה? אל תקשיבו לי. רגע. אם אתם גם מכינים בשלב כזה, שוב, דווקא. טוב, יאללה, ביי.